תערוכת הסוסים הבינלאומית במוסקבה היא מקום מצוין ללמוד על זנים שונים של סוסים. סוסי הפוני מושכים תשומת לב רבה. פורט הוא סוס פוני חמוד וידידותי במיוחד. לדברי המאמנת אלנה קרוז, הוא לא תמיד היה כזה. היא נזקקה להמון סבלנות כדי לשנות את טבעו הפראי. אם אתה לא מוצא זמן לטפל בסוסי הפוני באהבה, כשכל יום אתה מביא לו משהו חדש, רק אז הוא יתחיל להיכנע במספר דרכים. את הכניעה הזאת צריכים לקדם בברכה, לטפל בו בצורה חיובית ובהערכה. בפעם הבאה ניתן להתקדם קצת יותר עם אותה כניעה. כל יום תהליך של צעד אחר צעד. מוצאם של סוסי הפוני מצפון אירופה. אלנה נשאלת לעתים קרובות אם זה נכון שהם לפעמים קצת מרגיזים. לא, זה לא נכון. סוסי פוני אינם נבזיים. אני חושבת שהם חברים נפלאים לילדים. החובבי הסוסים כבר יודעים כיצד להתיידד איתם. צריך ליצור איתם קשר תוך כדי האכלתם, ולבלות יותר זמן איתם. זה מוזר, אבל הניקוי שלהם מאוד חשוב. זה עוזר לתהליך האילוף. טיפול רך ואוהב מרקח את סוסי הפוני, מקל על תהליך האימון. סוסי פוני מאומנים יכולים לעשות דברים רבים. לבושים בבגדי שודדים, הילדים רוכבים באושר על סוסי הפוני הקטנים, הדוארים בשלווה לצלילי הארטילריה. סוסי הפוני בדרך כלל חמים ונעימים לילדים. הם ממש טובים ופתוחים לילדים, כי ילדים הם באותו הגובה שלהם. הילדים נמוכים, וגם סוסי הפוני נמוכים. בשל מזגם הנוח, משתמשים בסוסי הפוני לעתים קרובות בהצגות, פעילויות ספורט וקרקסים.